זה כפייה דתית. היום זה מרכולים, קחי שנה מהיום, נסגרו מסעדות. אחר כך חופי ים. כאילו, תרבות הפנאי של בן אדם בשישי שבת, לא תתקיים יותר, כאילו, אין יותר כפייה דתית מזאת. בעצם זה שהמדינה באה ומחליטה שאני לא יכולה לצורך העניין ללכת לסופר בשבת, אני לא יכולה לקנות דברים בשבת ושמקומות יהיו סגורים, זה לא הוגן. אני מגיע מבית מאוד מסורתי, אני שומר מצוות, לא שומר שבת. כיוון שאני פתור בשבת. לפרנס את ילדיי זה יותר חשוב לי. זאת הסיבה שאני פותח בשבת, ואני חושב שזאת כפייה דתית, וזה מפלג את העם במקום לאחד אותו. אני חושב שהעיריות צריכות להחליט בעצמם איזו עירייה כן שומרת ואיזו עירייה לא. או שאנחנו לא יכולים להתערב בבני ברק, או עוזבים אותם בשקט. זה מה שאני אומר, שעזבו אותנו בשקט. חיה ותן לחיות. נתנו להרים את ההחלטה לחוק עזר עירוני. מה קרה שפתאום מתערבים? למה? אני חושב שצריך לתת לאזרחים להחליט את הדברים האלה ולשמוע גם את הצד של האזרחים כי זה מאוד חשוב. בכל מקום יש לבן אדם זכות לפתוח את החנות שלו בשבת אם הוא רוצה. אני לא חושב שלדעת יש שום צד בעניין. הרבה מאוד פיצוציות מרכולים יפשטו רגל. הרבה פשוט יאבדו חצי משכרם מינימום, אוקיי? הרוב השכר שלנו זה בסוף השבוע. יפגע בנו כלכלית, אני אשן פחות טוב בלילה מן הסתם, כי ברגע שאני פתוח בשבת יש פה עובד והוא שומר על החנות, וזה לא יהיה, אז אני כל היום מצטרך כאילו להיות עם יד על הדופק. וזהו, וזה רע מאוד לדעתי. כמות החנויות הפתוחות ביום שבת של מרכולים פרטיים כמוני היא בהרבה יותר גדולה מכל הרשתות השיווק הגדולות כמו ה-MPM וטיפטם וכן הלאה. אוקיי, אז קודם כל הראשונים שיפגעו פה זה הקטעים כמוני, יש להם סטיף 1, 2, 3 ולא 20. סטודנטים, חיילים, שישי שבת זה הזמן היחידי שאתה יודעת, אין להם הרבה סטודנטים, אין להם זמן לקנות, הם באים בשישי שבת קונים, אז למה לסגור להם את זה? אני אח במיון דל השבת. אנחנו עובדים שבתות, חגים, כל השעות, מסביב לשעון. יש לנו משמרות שמתחילות ב-6 בערב ונגמרות ב-2 בלילה, או עד הבוקר. אני חייב להיות עם רכב, כי אין תחבורה ציבורית בשבת. ושלא יהיו מרכולים בשבת, זה עוד יותר נורא. אני מקווה שהם יתעשתו ויבטלו את החוק הזה.